ברוכים הבאים לגיפט מי, האתר שבו ילדים מקבלים מתנות יום הולדת מדהימות מהחברים שלהם. איך? במקום לקבל המון מתנות קטנות ומשעממות, החברים משתתפים, ואתם בוחרים ומקבלים מתנות שוות. חוגגים בקרוב יום הולדת? פיתחו ועצבו לעצמכם גיפט מי. הזמינו את החברים בדואר אלקטרוני, בפייסבוק ובהזמנות מודפסות. ההורים יחסכו זמן וישתתפו במתנה. החברים יתלהבו ויכינו לכם ברכה. ואז, 5 ימים לפני המסיבה, תבחרו מתנות, ואנחנו נדאג שתקבלו אותן בזמן המסיבה, בכדי שתוכלו לקרוא את העטיפות ותתחילו ליהנות. גיפט מי COIL, מתנה מכולנו.